שלום, ברוכים הבאים למדבר שלי, קוראים לי קלרה והיום הכנתי לכם קופסת מקרונים בטעם שוקולד. מקרון כולם אוהבים ובטעם שוקולד זה באמת מתאים לילדים, אז תנסו בבית ותגידו לי איך זה יצא. המתכון הזה גם כשר לפסח, אין קמח בכלל בפנים, אז אם אתם אוהבים את המתכון תרשמו כמנוי, תשימו לייק ונתחיל. למקרונים אתם צריכים 90 גרם אבקת סוכר, 90 גרם אבקת שקדים, 15 גרם קקאו, פעמיים 35 גרם חלבון, זה כמו החלבון של שתי ביצים, ותראו למה חילקתי בשתיים, 90 גרם סוכר ו2 או 3 כפות מים. להגנש שוקולד אתם צריכים 100 גרם שמנת, 20 גרם חמה ו125 גרם שוקולד מריר שחתכתי בקוביות מאוד קטנות. עכשיו בואו נתחיל. קודם אני מתחילה עם הגנש, אז אני אחמם את השמנת. כשהשמנת מאוד חמה, אני סוגרת את האש ואני שמה אותה על השוקולד מריר. אני קודם מחכה טיפה כדי לתת לשוקולד להימס, ואז אני מערבבת. קודם אני מתחילה באמצע, ואז יותר ויותר אני הולכת בצד. השמנת והשוקולד מעורבבים, עכשיו אני מוסיפה את החמה. Havana, ooh, na, na. Hey. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. Hey. He took me back to East Atlanta, na, na, na. אוקיי, עכשיו הגנש מוכן. אני שמה ניילון עליו. תראו, זה מאוד חשוב שהניילון צריך לגעת בשוקולד. ככה, ואני שמה אותו במקרר. עכשיו אני מתחילה עם המקרון. קודם אתם צריכים לעשות מרנג איטלקי. אנחנו צריכים סוכר, מים והחצי הראשון של החלבון. אני שמה את המים בתוך סיר עם הסוכר. ואני מחממת עד שזה יגיע לטמפרטורה של 118 מעלות. ואני שמה את החלבון בתוך קערת המיקסר. Oh, but my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, nah. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it. הסירופ ב-105 מעלות, אני מתחילה לקצף את החלבון. Doing forever in a minute. That's on my night. And Papa says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. הסירופ סוכר שלי בטמפרטורה של 118 מעלות. אני אשפוך אותו על החלבון, אבל בצד הקערה. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. ואתם צריכים לערבב עד שתגיעו למרנג מאוד מאוד יציב, עם שפיץ שכמעט לא יורד. לשלב הבא אני אטחון אבקת קקאו, אבקת סוכר ואבקת שקדים ביחד בתוך מעבד מזון, עד שאני אקבל אבקה מאוד דקה ויחידה. Just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains. Damn, fresh out East Atlanta. Up on board like. אוקיי, עכשיו תראו, יש לי את האבקות שלי, המרנג וחצי החלבון שנשאר. אני שמה את החלבון בתוך האבקות ואני מערבבת עם לקקן. Here you go, ayy. Take it on me, ayy. Shout the craving on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah. Shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me, on me. Point blank, close
arrange that fee. אוקיי, כמו אתם רואים, אני מקבלת בצק שהוא מאוד מאוד קשה. אז עכשיו אני אקח שליש מהמרנג ואני אערבב עם הבצק הזה. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. ואני עושה את זה שוב עם עוד שליש. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ועכשיו אני מוסיפה את השליש האחרון, אבל עם טיפה יותר עדינות. take me back, back, back. Take me back, back, back. עכשיו הכל מעורבב, אבל אני צריכה שהבצק יהיה יותר נוזלי. אתם רואים שפה אם אני לוקחת בצק, זה נשבר. אז תראו את התנועה שאני עושה. אני לוקחת מהצד, מקפלת ולוחצת. לוקחת מהצד, מקפלת ולוחצת. Take me back, back, back. Take me back, back, back. בסוף הערבוב הזה תוכלו לצייר 8 בלי שזה יישבר. אוקיי, שמתי את הבצק בתוך שקית דילוף עם צנטרן קוטר 8 מילימטר ואני אזלף את המקרון על נייר רפייה. עכשיו תראו, יש לי סיליקון כזה מיוחד למקרון, אבל אני ממש לא ממליצה להשתמש בזה, זה יידבק, אז זה לא טוב. אם אתם לוקחים נייר רפייה שמוכר מקופל, אני ממליצה לצייר עיגולים על הנייר, אבל למנוע בקווים הקיפול, אוקיי? אז עכשיו אני אזלף. כדי לזלף את המקרונים זה מאוד חשוב להישאר ב-90 מעלות ו2 סנטימטר בערך מעל הנייר רפייה. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, na, na. סיימתי לזלף את המקרונים, אני אתן כמה מכות עם המגש בכל צד. ככה אם יש בועות אוויר, הן יצאו. ועכשיו צריך לחכות כמה דקות עד שהמקרונים יתייבשו. אתם יודעים שהמקרון מספיק יבש כשאתם יכולים לגעת במקרון וששום דבר לא יידבק לכם. ואני מכניסה את זה בתנור ב-170 מעלות ל-12 דקות. ואחרי 6 דקות יש לפתוח את התנור ולסובב את המגש. אוקיי, תראו, המקרונים יצאו מהתנור ונתתי להם להתקרר לגמרי. הוצאתי מהמקרר את הגנש שוקולד ששמתי בשקית זילוף עם צנטר קוטר 6 מילימטר, אם אני לא טועה. ואז אני מתאימה זוגות של מקרונים לפי גודל וצורה. ואני אראה לכם איך אני ממלאה את המקרונים. כדי למלא את המקרונים אני לוקחת תחתית אחת, אני שמה כמות יפה של גנש, ואני לוקחת את המרסה שלו, ואני טיפה מסובבת ככה עד שהגנש יהיה בצד. כשסיימתם למלא את המקרונים, תשימו אותם בקופסה ותשמרו אותם במקרר עד שבוע. ואם אהבתם את המתכון, תרשמו, תשימו לייק ונתראה בסרטון הבא. Havana, na, na.